זאת אומרת, אי אפשר להפעיל את זה? לראות אותו. פתחתי את הגז, זה אמור לעבור, אבל אני מספק עם הגז פתוח מהקו הראשי שלו, אני מתפס איפה לה, נפח פה שם. אני מאמין שסגרו אותו שם כבר. את השיבר של המים והגז. פה יש עדיין נזילה פעילה, כנראה. כן, השאלה איפה היא מגיעה? שאני אמור לפתח פה על את המים. לא, לא נראה לי שאתה יכול לפתוח, עשו פה הוא אינטראציה. מה עשו פה? אינטראז'ן. כאילו, בטח עשו לחץ מים. כן, אבל... זה עכבר שיש פה נזילה של מים מזה. מה? מהקו פה. רטוב? אבל אם לא יהיה פה מים, אז אנחנו לא נוכל לדעת מה המצב של הצנרת והמצב של הזה. אתה רוצה שאני אשאל אותה? כן. We need to check the gas and water. How can we do that? Well, it's been winterized. Everything has been blown out.